ביקשו בווידאו הקדם אמר לי שאני צריך להתחיל ולוגינג. אני מקווה שזה לא אומר שאני צריך לדבר מול המצלמה כל הזמן, כי אני לא אוהב את זה. עכשיו, 8 בבוקר, קפוא בחוץ, גשם, רטוב, אנחנו מתכוננים לצאת לבית שם. לקום. גם את האופנועים, גם את עצמנו. ליוחנן מוועד עמותה יש יום הולדת היום, ואנחנו חייבים לעשות לו משהו. כי כשלנו יש ימי הולדת, אז הוא כותב לנו חמשיר מקורי ואישי. אז ישבנו, חשבנו מה אפשר לעשות, וזה מה שיצא. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, יוחנן. יוחנן, אוהבים אותך. שמש יצא, התחיל להתייבש, ואילן תפס ביטחון. זה הג'ינג'י החדש שלי, אני עולה עכשיו. שמתי את הקסדה עם המצלמה. מוכנים? עברנו על המצלמה הזו. זהו, נגמר לי הדלק. אז השדרוג שעשיתי עכשיו הוא בעצם מ-DRZ400 ל-SMR450. המשמעות היא הרבה יותר מה-50 סמ"ק הקטנים האלה. זה מנוע שונה לגמרי שמפיק כמעט פי 2 כוחות סוס, גם אופי המנוע שונה, עם ה-SMR, ברגע שנותנים לו גז, הוא טס קדימה, ברגע שעוזבים את הגז, הוא ממש בולם חזק, אופי מרוצים לחלוטין. פי 2 כוח, אז בתיאוריה הייתי אמור לעלות על המסלול, ולטוס, לתת זמנים הרבה יותר טובים. אבל זה לא קרה לצערי. לא שלא השתפרתי, אבל לא משמעותית כמו שהייתי חושב. ונראה לי שאני יודע בדיוק למה. כשרחבתי עם ה-DRZ, רחבתי קרוב ל, הייתי אומר, 90% מהיכולות שלו. צברתי כל כך הרבה שעות ניסיון על המסלול, שידעתי בדיוק באיזה מהירות אני יכול לקחת את רוב הפניות, בלי להחליק. עכשיו שעברתי ל-SMR, אני יודע בוודאות שהוא יכול לעשות את זה במהירות יותר גבוהה. יש לי גם צמיגים טובים עכשיו. אבל התרגלתי פשוט למהירות הישנה, ואני עולה ואני נושא את אותה מהירויות ואני לא מותח את הגבול. אז לפי דעתי, באימון הבא, כדי לעלות צעד אחד קדימה, מה שאני אהיה חייב לעשות, זה כל פעם לחפש איפה למתוח את הגבול, איפה אני יכול לתת טיפה יותר, גם אם זה אומר להחליק וליפול, אבל חייבים להחליק וליפול, בשביל ללמוד להתקדם קדימה. סך הכל, כלי מדהים, ואני אוכל להוציא ממנו הרבה יותר, אבל אני אישית יהיה חייב לתת הרבה יותר למה שנתתי עד עכשיו, וגם להסתכן יותר.
דרך אגב, כל הקטע הזה של לדבר עם המצלמה, זה קטע חדש שאני עושה עכשיו פעם ראשונה, אז אתם תהיו חייבים להיכנס פה לאזור התגובות, ולהגיד לי מה לדעתכם, בעד, נגד, להמשיך, לעזוב הכל, תגידו מה לדעתכם. צורן שאני אוכל ככה תוך כדי, אני פשוט רעב.